זרביג'אן מתחדשת, יש בה בניינים מעננים, אין להראות דבר כזה. היא השקיעה המון כסף, היא מאוד עשירה. הנפט שלה יספק לה עד 2050, ועד אז הם ילמדו חקלאות ומחשבים יתעסקו. כרגע יש להם המון כסף, והם רוצים להשיג את ערב הסעודית, ולבנות בניינים ממש גבוהים יותר מערב סעודית. הפסל שלהם היה הראשון הכי גבוה בעולם. ערב הסעודית בנתה יותר גבוה, 170 מטר. כרגע הם הולכים לבנות הבניינים הכי גבוהים יותר משל ערב הסעודית, ולהעמיד שם את הדגל שלהם. ממש להפליא. שלטו פה השלטון הסובייטי, שהם היו מאוד קומוניסטים. אזרבייג'אן קיבלה שחרור. שמו בפסל בכניסת המרכז שלהם את האישה המשוחררת מרעלה, ואת הפסל של סטלין, איך שהם קיבלו שחרור מהסובייטים, זרקו לרצפה והקימו מולו פסל של אליאב, שהוא אוהב את המדינה ונתן חופש ודמוקרטיה לעם אזרבייג'אן. הם לא דתיים, הם מאוד חופשיים, הם דמוקרטיים, אנשים צנועים, שקטים, טובים, עם מכובד, אוהבים מאוד את ישראל ואת היהודים. ממש אין מה להגיד. מדינה יפהפייה שיש לה המון קשרים עם ישראל, קיבלו אותנו בכל מקום, בסדר פנים יפות, כיבדו אותנו, הצדיעו לנו, באמת, ממש כיף, כיף, כיף. תסתכלו, אני לאורך כל הנסיעה עדיין מצלמת, לא נגמר היופי של אזרבייג'אן, כל הנסיעה הזו אנחנו רואים דברים חדשים.